שלום הדסה. שלום, אמא. היום אנחנו נפתח בסדרה של פודקאסטים, ואנחנו בפרק הראשון, ואני שמחה לארח אותך פה איתי. שמחה להיות פה. כן. והיום אנחנו נדבר שיחה פתוחה, אמא ובת, בנושא של חוסר ידע שמתנגש במיניות בחברה הדתית. שמח. ועל ההשלכות. בסדר? אז בואי, תציגי את עצמך. אני הדסה פרל, בת 23, למדתי באולפנת בהרן, עשיתי שירות לאומי עם צרכים מיוחדים בירושלים, אחר כך שנה התנדבתי בבית חב"ד בקמבודיה, חזרתי, למדתי הדרכת רכיבה טיפולית, וזה מה שאני עושה היום. הדרכת רכיבה ועובדת בעגלת קפה. זהו. חי את החיים. כן, בואי תספרי לנו קצת עלייך. טוב, אז אני תהילה, ואני אמא ל9 ילדים, את הבכורה. 17 שנים הייתי בבית, גידלתי את כל הילדים, וברגע שדביר, הילד הקטן שלנו, גדל והלך למסגרות, אז כבר הייתי צריכה למצוא את עצמי, והתחלתי ללמוד, למדתי NLP, למדתי אימון אישי, יש לי עסק, פתחתי עסק של מזכירות במיקור חוץ, כיום אני לומדת ייעוץ זוגי, וסיימתי קורס הנחיית מיניות בריאה. מזל שיש את הדברים האלה שאני אדע מה את עושה בחיים. אני בראש. כן, טוב, אז יאללה, בואי נתחיל. רוצה לספר לנו קצת איך חווית אותי בתור אימא? מבינה שככה, שכבר, את מבינה שאם אני אומרת איך חווית אותי בתור אימא, זאת אומרת שעברתי שינוי. זה בהחלט היה שינוי. אני זוכרת פשוט בעיקר סגורה, מקובצת, לא שמחה. מבחינת הלבוש גם היה לך את החצאיות, את יודעת שסבתא הייתה אומרת שאת יכולה לטאטא את כל נתניה איתם. כיסוי ראש הכי פשוט כזה, לא היית שמחה, היית מאוד עסוקה ולגדל אותנו טכנית, באמת. וזהו. כן. הרבה קיבוץ. הרבה קיבוץ. כן. זאת אומרת בעצם שלא הייתי נוכחת. לא. לא הייתי נוכחת. הייתי לא היה אותך. לא היה אותי, היה אותי רק, לא יודעת, עוזרת בית, הטכניות, שיהיה ניקיון, שיהיה כביסה, שיהיה אוכל, כן. הדברים השגרתיים. לא שמחה, אני לא חושבת שמימשת את עצמך. לא שמחה, לא מימשתי את עצמי. כן, ואם אנחנו ככה נכנסים קצת, מי היה לך לדבר, לשתף, כשהיית זקוקה לאוזן קשבת, כשאני לא הייתי נוכחת? אף אחד. הייתי בעיקר, את יודעת, חברות, אבל עניינים רגילים, לא משהו מעבר. וזהו. ועניינים של משהו מעבר, מורים, רב, ביסודי, בחטיבה? ביסודי פחות, אף פעם לא. באולפנה טיפה המחנכות היו מדהימות, גם החברות. כל הדברים שקשור למיניות, אז את יודעת, לא היה מי התייעץ לי מי לשאול. פשוט ניסיתי בעצמי, ואז הגיעו והתייעצו ושאלו אותי. סתם. רוצה לפרט קצת? רוצה להגיד עוד קצת? יש לך עוד מה לומר קצת? על המיניות? כן. שאין הרבה מקום לזה בחברה הדתית, כל כך. לא היה לזה גם הרבה מקום בבית. כי את בעצמך היית במקום מאוד דתי, שבואי תספרי איך את עם מיניות, ואז אני אחבר את זה לשם. טוב, איך אני ראיתי את הדת והמיניות? אז ראיתי אותם ככה בשתי קווים מקבילים, שהם לא משיקים אחד לשני. להיות דתייה זה אומר שאני צריכה להיות צנועה, זה לא יודעת למה זה שידר לי, אבל שכאילו איך שאני מתלבשת, אני לא צריכה לשים לב לעצמי דגש, להתאפר, זה לא היה משהו שבמודע.
ומיניות, את יודעת, זה לא היה משהו שידעתי, שהכרתי, זה היה משהו מאוד טכני? טכני, או של, לא שלי. כן. כאילו, אני צדיקה, יש, בדיוק דיברתי על זה עם אבא, שיש באיזה גמרא שרשום שכאילו אישה שרוצה שיהיה לה בנים צדיקים, אז הקירות של הבית לא רואים את השיער שלה אפילו. בדיוק, כאילו ככה. אמרתי, טוב, זה לא כל כך הלך לי. פה לשם. כן, וסתם, את מבינה, כאילו, על זה גדלתי. כן. אז אני אולי לקחתי את זה ממש לקיצון השני, בקטע של המיניות. הכי בדקתי, הכי ניסיתי לראות איפה אני בזה. יכול להיות שבסוף גם קצת חיפשתי אהבה, וזה הגיע במקומות שהם פחות. מה הדבר הראשון ששמת לב שעברתי את השינוי שלי? לא הייתי בבית באותה תקופה, אני זוכרת שכאילו הייתי בחול בשנה, או בשירות לאומי, משהו שמה, אבל אני חושבת שבלבוש זה היה די מהר. התחלתי להתלבש, עדיין צנוע, כן? לא גופיות ושורטים, אבל מותר להתלבש יפה וצנוע, ואני זוכרת גם שהרבה יותר שמחה, הרבה יותר פתוחה, לצאת מהבית עשה לך ממש טוב. כן, אני זוכרת שלמדתי הום סטיילינג, כן. ופתאום ניסיתי להכניס כל מיני שינוי. צבעים לבית, כן. פתאום שטיח אדום, כן. פתאום ספה ירוקה. הספה הייתה אדומה, את לא זוכרת? הספה האדומה? היה גם ספה ירוקה איפשהו, לא זוכרת. זה היה לפני. אבל כן, להתחיל להוסיף צבע לבית, נראה לי אולי ניסית להוסיף צבע לחיים, ואז נכון. אז זה הגיע ביחד. נכון, כן. ומה, איך זה גרם לך להרגיש? לך, לא יודעת, אולי דיברת עם האחים, או... לא יצא לדבר על זה כל כך עם האחים. בעיקר היה כיף לראות אותך פורחת. אני חושבת שעברנו גיל ההתבגרות כזה ביחד, שתינו. פשוט כל אחת, את יודעת, בעולם שלה. ואני זוכרת שזה פשוט היה כיף לראות אותך טיפה יוצאת, שמחה יותר. אני אף פעם לא חשבתי שזה יוביל לדבר רע, כן? איך זה גרם לך להרגיש שפתאום את רואה את אמא ככה יוצאת? הייתי אומרת שאולי אפילו הייתי קצת יותר פחות בבית. ברכה. כן. אני חושבת שאמא שטוב לה, אז טוב לילדים. פתאום יצאתי ללימודים, הייתי מחכה, אני זוכרת שנסעתי לקריאת 4, הייתי נוסעת לקריאת 4 כדי ללמוד שם את ה-NLP. וזה כאילו היה יום שמבחינתי מהבוקר עד הלילה. כן, מפנה את כל היום. אני לא נמצאת, וזה יום רק שלי. אם זה לטייל קצת בעיר, בירושלים, אם זה... אז איך זה הרגיש? אני פחות חוויתי את זה, כי לא הייתי בבית, אבל את יודעת, תמיד ברכה. שאנשים מוצאים את הפינה שלהם ואת מה שעושה להם טוב. זהו. מה עוד? בפנימיה, את היית, נעבור ככה קצת לחיים שלפני. בפנימיה, את היית בפנימיה, את היית בבהרן, נכון. זה פנימיה מלאה. אמת. שפעם בשבוע, פעם בשבועיים חוזרים הביתה, ותספרי קצת איך היה להיות בפנימיה, רק בנות, איך חווים את זה, את המיניות, מדברות על בגדים, מדברות על בנים, מדברות על יש לי חבר, אין לי חבר, התנסויות. בבהרן מאוד משעמם, אני חייבת להגיד, בקטע הזה. כולם באמת צדיקות, כמו שמספרים. היו קצת בנות עם חבר, לי בעצמי היה חבר, אבל זה לא היו התנסויות שהן מעבר לכזה חיבוק נשיקה ועם בנות אחרות אני לא זכור לי שהיה. אבל הכל מאוד כזה, לא מדברים על זה ממש פתוח, לדעתי. שיעורי בחם כזה יותר. מה היה לכם בשיעורי בחם? לא יודעת, קיבלתי פטור, כי אני יכלתי ללמד אותה מה לעשות, אבל סתם, לא זוכרת, אבל אני זוכרת שזה בעיקר כזה חומר טכני לבגרות, אם אני לא טועה. יש טיפה הלכות שהם כזה, את יודעת, מה שהם למדים לדעתי בהדרכת קלות, אבל לא זכור לי משהו אחר. אולי כי לא זכור לי בכללי, אבל
כן, כן. זה לא, את אומרת, באולפנה משעממת, לא היה אקשן שם, כן, לא היה כל כך לא היה התנסו, לא היה דיבורים, בנות שהתנסו עם בנות, לא כל כך. לא היה דיבורים, לא היה... פחות, כאילו לא זה לא היה את כזה היה עניין. הג'וס. כן, יותר עניין אותנו בגרויות לדעתי, את יודעת? כן, משעמם באמת, בבהרן, אני אומרת לך. כן, אם אתם רוצים אולפנה טובה לבנות שלכם, בהרן. כן, את חושבת גם בימינו? אני לא יודעת, אחרי שהרב נוימן עזב, אני לא מכירה, אני לא יכולה להעיד. איך חווית את המיניות בתור דתייה? אני זוכרת שאף פעם זה לא באמת הפריע לי. כאילו, תמיד חיפשתי את עצמי בזה. מה זה אומר? בדקתי גבולות, עשיתי מה שצריך. מבחינת לבוש, לא יודעת, טיפור, בנים, אמרת שהיה לך חבר. כן, אחרי שנפרדנו היה עוד טעים וזה, אבל אף פעם זה לא הפריע לי בקטע הדתי. אני חושבת שמאוד, או שרציתי צומי, ודאי, או לא יודעת, מעניין. לא זוכרת שזה משהו שממש הפריע לי, או שחשבתי עליו יותר מדי, שכזה וואי, מה אני משדרת, מה אני מחצינה, מה אני עגבנייה בשוק, לא זוכרת שהרגשתי דברים כאלה. אולי כי לא היה כזה אכפת לי, אבל... נגיד הלבוש שלך, לא הלכת בדיוק כאילו לפי הקיצור שולחן ערוך, חצאית. עדיין לא. אני לא חושבת שזה משהו שהוא מגדיר על הבן אדם קודם כל. כאילו זה משהו שאתה משדר, בתקופות שניסיתי לשדר משהו אחד אז הצלחתי, אבל היום אני לא חושבת שזה משהו בי מחצין מיניות יותר מדי, במכנסיים רחבים וחולצה שהיא טיפה יותר קצרה. זאת אומרת שכשרצית לשדר משהו מיני, אז היית הולכת כן. בכוונה עם המכנסיים. הקצר והגופיות והבטן, כן, בטח. כן. כן. ועכשיו את אומרת, לא לוחץ לי, לא בוער לי. ואת הולכת מכנסיים, אומנם מכנסיים, אבל כאילו מכנסיים קצת רחבות. כן, אני לא חושבת שזה משדר מיניות. לא משדר מיניות. לדעתי. כן. מי שזה משדר לו מיניות זה בעיה. הוא צריך לבדוק את עצמו. טוב, שיעורי בחם, את אומרת שאת לא זכרתם, את לא זוכרת יותר מדי משהו, אם נגיד עכשיו היית במשרד החינוך, והיית צריכה לתת איזושהי תוכנית, לא יודעת, או באולפנה, או לשמיניסטיות, לי"ב, מה היית עושה? אני לא יודעת מה יש כיום, כי עבר הרבה זמן מאז שסיימתי את האולפנה. לא הרבה שנים, כמה? 5, 4? 5 שנים. 5 שנים? לא יודעת, אני מניחה שדברים השתנו. לא נראה לי שמשרד החינוך, חוץ מזה שיש מלחמה, היה קורונה, זה לא נראה לי עוד שדברים יותר השתנו. סיבות שלא השתנה כלום. כן. לא יודעת אם השתנה משהו, אבל כן צריך... בציבור הדתי, לדעתי כבר בגיל שהוא לפני תיכון, כבר מהיסודי. כי הגיל הממוצע לחשיפה לפורנו, נגיד, הוא כבר 9 או 11 או משהו באזור, אם אני לא טועה. צריך להעלות את המודעות ממקום בריא. גם הרבה פעמים בציבור הדתי, לא עושים את השיחות, נגיד, על אמצעי מניעה או דברים כאלה, ואפשר ליפול בזה חזק. זה שאני לא נפלתי זה מזל, אבל צריך לעשות את זה בריא. צריך לעודד שיח פתוח על זה. איך? מה? להביא סדנאות, לשים שיעור במערכת. נגיד. כל מורה חייבת לעבור קורס הנחיית מיניות בריאה. מה לפי דעתך? שאלה טובה. מה היה חסר אולי, לא יודעת, בשיעורי בחם, שאת אומרת... לא זוכרת, אבל אם מגיל צעיר כבר היה דיבור אמיתי, אולי זה גם קשור לבית, אני לא יודעת, אבל צריך דיבור כן, את חושבת שאם היה יותר דיבור פתוח בבית, אז מה? לא הייתי צריכה להגיע למקומות שהגעתי אליהם. אני מדברת על עצמי ספציפית, כן? זה כבר פחות בחברה הדתית.
או שזה כן, כי זה כאילו, כי את היית דוסית, אבל... זאת אומרת, כאילו, בכלל לא היה שום קשר, לא היה שיח בכלל, שום כן, כלום. לא בכלל, ועל המיניות בפרט. כן, אה? כן. אה, זה היה מנותק ממך, אז זה היה מנותק גם ממנו. מהמם, כן, שזה מנותק, את אומרת, שזה מנותק זה מנותק, כן, אין קשר. אז עדיף שאולי זה יהיה בבית ספר, באולפנה. כן, שיהיו אולי גם שיח בריא על זה במקומות שהם לא הבית. לא יודעת, מעניין. איך זה לך שאנחנו היום ככה? כי אני לא היחידה שהולכת עם מכנסיים בבית. גם בנימין, גם יהודה. סתם. כן, האמת שזה מאוד קשה לי. באיזשהו מקום אני כן מרגישה כישלון בהורות שלי, כי כן רציתי לראות אתכם אחרת. איך היית רוצה לראות אותנו? הייתי רוצה לראות אתכם כמו שאני נראית. כן הייתי רוצה שתהיו מחוברים יותר. ובעיקר אני מרגישה כישלון, כי לא, אני חושבת שלא עשיתי את התפקיד שלי בתור אימא. לא הייתי נוכחת בלב. בעיקר כאילו הייתי בטכני, אבל לא נתתי את מה שהייתי צריכה לתת. אני חושבת שעכשיו הקטנים בבית יותר מקבלים פיצוי על זה. אבל כן הייתי רוצה יותר קשר, יותר דיבור. כן לצאת פעם בשבוע עם כל ילד לאיזה דייט, אפילו לא יום, אבל חצי שעה, שעה, שמשהו שכל שנה אני עושה לעצמי, השנה שנה זה מה שאני עושה בחופש הגדול. לא בחופש הגדול, כאילו משהו שנתי, השנה אני לוקחת על עצמי שכל שבוע אני מוציאה ילד אחר לדייט, שככה יהיה קשר, וזה עדיין, זה לא יצא. לאט לאט. כן, יש לאן לשאוף, אבל זה בעיקר, אני מרגישה את הכישלון שלא עשיתי, שאני לא עושה את התפקיד שלי ככה כמו שצריך. כבר אמרתי לך, אבל אני באמת מרגישה שעשית כל מה שיכולת. אז מה שזה לא היה מה שאנחנו היית צריכים, אבל בסוף עשית מה שיכולת. גם מה שראיתי, לא רק מה שיכלתי, אלא מה שראיתי לנכון, חשבתי שאם אני נותנת את כולי, אז זה מה שנכון, וזה... אני לא חושבת שאם אני זוכר, כאילו בשיעורים בחם אצלי, באולפנה ואיפה שאני למדתי, אז אני לא זוכרת ששמו דגש על איך שאישה צריכה להיראות, כאילו באמת היה את הדגש מה צריך לעשות, כאילו ההלכות, אני אפילו לא זוכרת, כן, בכל זאת עברו איזה 30 שנה מאז נראה לי. הזקנים עבר בזמן. עבר איזה 30 פלוס שנים. ניצחת. אבל אני לא זוכרת שהיה איזשהו דגש על איך אני אמורה להיראות, על דברים כאילו שמיניות ויהדות זה דבר אחד. ואחד הדברים שהתגלו לי, כשלמדתי השנה את הקורס במיניות בריאה, אז אני זוכרת שהשיעור הראשון, ממש הביאו לנו רבנית, סליחה שאני לא זוכרת את השם שלה, אבל הביאו לנו את הרבנית, שהיא פשוט במצגת שלמה, שעה וחצי שלמים, והיא רק מספרת היא רק מסבירה לנו ומביאה לנו הוכחות מהתורה, מהתנ"ך, מהכתובים, מהגמרא, מהכל, שמיניות ויהדות זה דבר אחד, ולהפך, כאילו היהדות היא המיניות, והמיניות זה היהדות. ואוי ובוי במי שחוטאת בזה, בעצם. כאילו, ואמרתי לעצמי, איפה הייתי 25 שנה? איך לא ראיתי את זה, ואיך לא הכרתי את זה במשך 25 שנה, וגם כשהתפתחתי, בזמן של ההתפתחות שלי, וקצת התחלתי לקנות בגדים קצת יותר יפים ומהירים, פחות בצבע שחור. פחות בצבע שחור, קצת יותר צבעוני, כן. הייתי מתאפרת, התחלתי להתאפר, החצאיות לא היו עד הרצפה, אלא כאילו אחרי הברך, בצניעות כמובן וזה, אבל
לא מטאטאת את רחובות שילה. ו... ופתאום, לא זוכרת מה התחלתי להגיד על זה? שבהתחלה הרגשתי מאוד לא נוח עם זה. שכאילו, מה, יראו אותי עכשיו וזה, אבל בדיעבד מסתבר שזה עשה לי הרבה הרבה טוב. ברור. גם על לצאת, גם להתלבש, כאילו, אם את זוכרת, כשהייתי, אולי את לא זוכרת, לא יודעת, אבל כאילו, מה הייתי לובשת? הייתי הרי כל היום בבית. 17 שנה הייתי בבית, הייתי לובשת בגדים או חלוק, או נכון. ככה הייתי הולכת לישון, והכובע הזה. והכובע הזה, כן, כאילו כובע של בית. ועכשיו, כאילו, מאז ההתפתחות שלי, אין יום שאני לא קמה ומתלבשת ומתאפרת. כאילו אני יוצאת לעבודה, ובעצם העבודה היא גם בתוך הבית שלי. היא גם בתוך הבית, כן? ואני מרגישה שכל בוקר זה הודיה שלמה. זה בשביל עצמי. כאילו, בשביל עצמי לפני כולם. אני חושבת שזה חשוב, במיוחד כשאת אימא. לשים את עצמך קודם. אני חושבת שהרבה זמן לא שמת את עצמך קודם. כן, כמעט 17-18 שנים. כן. כל הזמן הזה שזה היה רק לגדל, ולא יצאתי, לא הלכתי, לא נפגשתי עם חברות, לא עשיתי כלום לעצמי, לא למדתי. אני זוכרת שלמדתי NLP בקריית 4, המורה אמרה שאנחנו צריכים לכתוב 30 רצונות. והסתכלתי על זה, ובמשך שבוע שלם התהלכתי, כי לא ידעתי איזה רצונות אני רוצה. לא, כל כך במשך ה-18 שנים, 17 שנים, מחקתי את עצמי, שלא ידעתי בכלל איזה רצונות. כאילו, מי אני? מה זה רצון? מה זה לרצות? אני לא יודעת מה אני רוצה. אני רוצה שיהיה נקי, אני רוצה שיהיה אוכל, אני רוצה שיהיה מסודר, זה מה שאני רוצה, מה אני רוצה? לא יודעת מה אני רוצה בשביל עצמי. וזה היה, מיליתי, אם אני זוכרת, 5 או 6 דברים שאמרתי שאני רוצה, ושנה אחרי זה למדתי אימון אישי במכון תמר, אצל תמר נזרי, ושם הייתי כבר צריכה למלא 100 רצונות. וואו. כן, שזה גם היה קשוח, אבל הצלחתי למלא 30. כל הכבוד. 30 בשבוע, כן. יפה מאוד. זה היה התקדמות. עכשיו אם תשאלי אותי כמה רצונות אני רוצה, היא רוצה ג'יפ, היא רוצה זה. אני רוצה הרבה דברים עכשיו. כבר ניהול הרצונות. כן. יפה מאוד. כן. כל אחד ייקח מפה שיעורי בית למלא רצונות. יש לך עוד משהו שהיית רוצה לשאול אותי אולי? כן. איזה ילדה היית? איזה ילדה הייתי? צריך לשאול את סבתא איזה ילדה הייתי. אם את שואלת את לימור, כן. אז כזה תמיד היית בעולם משלך. מה זאת אומרת? היא טוענת שכזה, עשית כזה מה שבא לך. עשיתי מה שבא לי? כן. מה עשיתי? הלכת כזה בדרך שלה, זה היה דרך של כאילו דוסית רצח, אבל זה הלכת בדרך שלך. אני חייבת להגיד שלא הייתי דוסית רצח כל החיים שלי, זה לא היה ככה. אני יודעת. מה את יודעת? אחות של לימור ואליאב. נכון. זוכרת שאיך זה בעצם התחיל שנהייתי דתייה באמת, לא יודע, בכיתה ז', כן. קרבי את המיקרופון. בכיתה ז'. שישמעו אותך. את שומעת אותי? שומעים אותי? לא יודעת. גלה בבית בעריכה. בכיתה ז', פתחו לנו סניף של בני עקיבא מאחורי הבית שלנו, וכל השבת הם היו עושים מורלי. צ'יקי קוקו. משהו כזה, כן, לא כן. כל שבת, אחרי צהריים. ואני לא רציתי ללכת, כאילו לא מצאתי איזשהו עניין וזה. ואמא שלי כל הזמן, סבתא, כל הזמן אמרה, לכי, תראי, תנסי, של החברות, כי גרנו באמת בשכונה שלא היה לי חברות, לא היה לי כלום. למדתי בשכונה אחרת בכלל, שכל החברות שלי היו מהשכונה האחרת, וזה לא היה עניין ללכת, וגם, כאילו, הייתי קטנה, וזה לא היה, בקיצור, עניין ללכת. וכמו שאומרים, מציץ ונפגע. הלכתי לשם. נכוותה. כן, נכוותי, אבל לטובה, אני חושבת, כן?
הייתי החניכה המתמידה והמסורה. הייתי באה כל שבת, יוצאת לכל המחנות, באה לכל הפעילויות, אחר כך הייתי מדריכה. הייתי מדריכה בסניף איזה 3 שנים נראה לי. אז היית קומונרית. הייתי שנתיים, לא הייתי קומונרית בבני עקיבא, אבל כן הייתי קומונרית. אחר כך פתחתי 2 סניפי אריאל בנתניה, אחד של בנים, אחד של בנות. אז כן היה אותך כשהיית קטנה. כן היה אותי, היה כן. אותך ברמות. היה אותי, אבל ברמות של דוסיות. כאילו בסדר. הייתי, כן. כן הייתי. אז איזה קטע, מתי התחיל השינוי? מתי נכבאת? כשהתחתנתי. באמת? כן, אנחנו אוהבים אותך, אבא. התחתנתי, ובעצם הייתי שקועה בבית. כאילו, בהתחלה למדתי. אני זוכרת. כאילו, אני לא זוכרת. בשנים הראשונות של הנישואים למדתי. למדתי במכללה. לא במכללה. כן, במכללת הרצוג. כן. כן, למדתי שם תואר ותעודת הוראה. ומה שקיבלתי את התעודה, יצאתי לחופשת לידה ארוכה של 17 שנים שלא... אבל זה מאז שהתחתנת או מאז שאני נולדתי? כי עבר איזה 3 שנים באמצע. כן. החתונה זה מה שחיבה? כל להיות בבית? כן, כי בעצם הייתי הולכת לעבודה והייתי חוזרת, אבל לא... הייתה לי איזושהי תפיסה שאישה כשרה עושה רצון בעלה, או כאילו השנה אני כאילו התחתנתי, אז זהו, עכשיו אני רק לבעלי, וכאילו אני צריכה רק להיות איתו, ולחזק את הקשר רק איתו, ולא היה לי חברות, לא נפגשתי עם חברות, לא יצאתי, וגם גרנו בכפר תפוח, ואחר כך באלון מורה, ואחר כך בבית אל. זה קצת היה... הקשה על החברויות. זה היה קצת רחוק מהחברות שלי, שכולם היו בנתניה, אמנם אחר כך הם התחתנו, אבל זה היה רחוק, והם מבחינתם לא טרחו ליצור קשר, ואני מבחינתי הייתי לבעלי. בסוף זה פגע בי מכל הבחינות. את חושבת שזה פגע גם בזוגיות? כן, בוודאי, כי כמה אפשר להיות רק עם הבעל? צריך גם, כאילו, גם הוא צריך לצאת, קצת פיפה עם חברים. כן, כן, ואחר כך הגיעו הילדים, ובכלל נמחקתי, כי לא היה זמן, כי כשמגיעים הילדים אז זה... טוטלי. זה עוד עבודה ועוד עבודה, וזה לא נגמר בחיים. ובכל שעות היום והלילה, קמים בלילה, קמים בבוקר, ביסוד, בישולים. סדר, בישולים, כן. כן, אז גם לא היה לי פנאי אפילו, כאילו, לעצמי. גם לא... בהתחלה לא חשבתי אני חושבת שבעצם כל השנים האלה, אני לא ידעתי שזה העניין. אני לא ידעתי שאני צריכה לצאת, אני לא ידעתי שאני צריכה להכיר אנשים. כשהייתי הולכת, אחרי שיצאתי מהבית, ללכת ללימודים וזה, הייתי צריכה ללמוד לדבר עם אנשים. ולא עם תינוקות. כן. לא ידעתי איך מדברים, כאילו הייתי כל הזמן צריכה... מישהו בוכה, אתה רוצה שנחליף לך טיטול? אני לא יודעת מה עושים גרפס. אז רגשות, מה עושים? לא, אפילו לדבר, כאילו, חוץ מי את, מה את, מאיפה את מגיעה, מה את עושה. באמת, אני לא יודעת, אני לא עושה כלום. אני בבית, אני לא עושה כלום. אם היית צריכה עכשיו לתת עצה למישהי שמתחתנת עכשיו, רנדומלי לחלוטין, את לא מכירה כזאת? לא מכירה. רק דבורה. סתם. דבורה, כן, שהתארסה לפני... יום בערך. מזל טוב דבורה. איזה עצה היית נותנת למישהי שמתחתנת עכשיו והיא דוסית? והיא רוצה לעשות רצון בעלה. לפני זה, אני רוצה לשאול אותך, את חושבת שאני עדיין דוסית? כן, מאוד. מה זה המאוד הזה? עדיין מאוד דוסית. כן? כן. קיימת, את יודעת, תרי"ג. קיימת תרי"ג. תרי"ג. למרות הצבעוניות זה לא סותר בעיניי. האם אני בדרגה הזאת? לא כולם צדיקים כמוך, אבל... אבל כאילו, בעצם את אומרת שאפשר גם להיות דוסית, ואפשר גם להיות צנועה, ואפשר גם לראות יפה. כן. וזה לא סותר אחד את השני. בכלל לא. ממש לא.
אז קודם כל זה אחת העצות שלי, שכאילו, טפלי בעצמך, גברת. לא לשכוח את עצמך, ונכון ששנה ראשונה ומתלהבים ורוצים להיות הרבה ביחד, ואני מאוד אוהבת אותו, והוא אוהב אותי, ואנחנו כל הזמן רוצים להיות 24/7. אבל תשחררי אותו. גם, כן, וגם שהוא ישחרר אותך. שוב. וכן, שהוא ילך לחברים שלו, ושהיא תלך לחברות שלה, ואפשר גם להתלבש יפה. זהו, אני נזכרת שזה עוד דבר אחד, שכאילו את צריכה להתלבש ולראות יפה בשביל בעלך. וזהו, כן. אז כאילו, אם בעלי לא בבית ואני בבית, אז אין שום סיבה שאני אתלבש יפה. כשהוא יגיע הביתה, ויהיה לי כוח, אז אולי נחשוב עליו. אז אני אחליף את החולצה אולי. עם האקונומיקה. כן, אבל זה עוד עניין, שזה לא משנה אם הוא בבית או לא בבית. בשביל עצמך קודם. כן. כן, ותעשי דברים שטובים לך, תצאי פעם בשבוע ללמוד. זה דבר מאוד חשוב, לצאת, להכשיר אופקים. כן. שיהיה לך תחביבים. כן. יהיו לך חיים גם בלעדיו. אני שמעתי את הרב פנגר אומר, שכאילו, הוא לא זוכרת על מה הוא אמר את זה, הוא אמר כאילו בעניין קדימויות, קודם כל הקדוש ברוך הוא, אני עושה קודם כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, אחר כך מה שאני רוצה, אחר כך מה שאשתי רוצה, ואחר כך מה שהילדים רוצים. כאילו, ככה. ואחר כך עבודה וחברים, תחביבים וכזה. וכו. כן. ואני אומרת, וואי, למה לא שמעתי את זה לפני 26 שנה, כשהתחתנתי, שכאילו, הקדוש ברוך הוא תמיד הוא היה במקום הראשון, אבל אני במקום השני. ותמיד במשך ה-20 שנה הראשונות שלי, אני הייתי במקום האחרון. וכולם היו לפניי, אבא היה לפניי, הילדים היו לפניי, העבודה שלא עבדתי או שעבדתי הייתה לפניי, כאילו, הכל היה לפניי, הבית היה לפניי, הכל לפניי, ואני נמחקתי, וזה גרם לי הרבה לא טוב. לא רק לך, בסוף גם לנו, זה לא שזה שהיינו במקום לפנייך עשה לנו יותר טוב. כולנו יצאנו... כולם יצאו נפסדים, גם אני, גם אתם, גם הבית. לכולנו לא היה טוב, לכולנו עדיין יש כעסים וטראומות כן, ואני חושבת שעכשיו אני ככה מתחילה קצת לפצות. נראה לי גם את הגדולים, אני מקווה שהם גם קצת חווים ממני משהו, את הגדולים, כאילו, אבל אני... לאט לאט. כן מנסה לפצות על זה, יותר לשבת, יותר לדבר, יותר להיות נוכחת, יותר לצחוק איתכם, יותר לשאול מה קורה, כן לנסות לפתח שיח, כן, להיות יותר מעורבת אני גם חושבת שככל שאתה גדל יותר, אתה מבין יש כעסים, מותר לכעוס ולכאוב, אבל שבסוף באמת עשית מה שיכלת. זה מה שראיתי לנכון, זה לא מה שיכלתי. גם מה שיכלת. זה מה שהיה בכוחות שלך, אין מה לעשות. אם זה מה שהיה בכוחות שלך, אז... קורה, גם אני עושה מה שבכוחות שלי עכשיו, האם זה פוגע באנשים אחרים? יכול להיות, כנראה, אבל בסוף זה מה שבכוחות שלי. וזהו, וזה אפשר כאילו כשאתה גדול לחיות ביחד עם זה, כשהייתי קטנה פחות חייתי עם זה. כאילו היו רק כעסים ואת יודעת. כן. בסוף הרגשתי שחלק גדול מהילדות שלי אין לי אותו. כי תפקדתי כמו אמא שנייה בבית. כן, אולי כמו אמא ראשונה. ככל הנראה. כן. אז זהו, קורה, כאילו אף אחד לא מושלם. כולנו בני אדם, כולנו עושים טעויות. זה רוב הזמן בא על חשבון אחרים. כן, אבל... אני חושבת שהעיקר זה המודעות. כשאתה תופס את עצמך בזמן ומתחיל לשנות את הדפוסים, זה... ואף פעם לא מאוחר. בדיוק. אני עשיתי את השינוי שלי בגיל 40. בדיוק. ואני מרגישה, אני עכשיו בת 46, ואני מרגישה שאני בת 6. אני מרגישה שרק עכשיו אני מתחילה לגדול ולפרוח, ויש לי כל כך הרבה תחומי עניין שאני רוצה עוד ללמוד, וללכת לחוגים, ועוד לצאת, ולראות עולם, ולראות ארץ, ויש לי עולם. גם עולם, כן. היינו בסיני ביחד. הוצאתי אותה לחול הראשון. נכון, בסיני. לא כולנו נהנינו.
חבל שלנו, אני רוצה שנחזור. אני נהניתי מאוד, אני חזרתי מחודשיים בהודו, את היית, מה זה, למה אין פה וי-פיי? מה זה, אין מזגן בחושה? היה באמת חם. היה באמת חם. היה באמת גם פותח. לך היה חם. היה חם. אבל חזרתי בחודשיים בהודו, נראה לך הפריעו לי דברים כאלה. לא היו סטנדרטים. טוב. וזהו, ועדיין יש לי לאן לשאוף ולגדול, וגם אני חושבת שאף פעם לא מאוחר, גם על דברים שלא עשיתי. נכון. עם הבית, עם הילדים. באמת הכי חשוב המודעות. כן. אתה לא מודע, אתה ממשיך לשחזר את אותם דפוסים נכון. עד המוות. ואז הילדים שלך והילדים שלהם. כן. אני חושבת שיש בזה אולי גם משהו טוב, שלראות את אמא נכון, אמא הייתה לא בסדר, לא יודעת אם אפשר להגיד את זה ככה, הייתה לא בסדר, לא הייתה. לא הייתה, כן, אבל עכשיו היא אחרת, ובסדר. אני חושבת שיש בזה המון דוגמה אישית, בעיקר. בקטע של, לא יודעת אם הקטנים רואים את זה עכשיו, אבל בקטע של לקום, לגדול מהטעויות, לתקן, מותר להגיד שטעיתי, מותר לבקש סליחה, מותר להמשיך הלאה, מותר לנסות לתקן. אמרתי אולי כבר. אבל נראה לי בעיקר זה. ואני חושבת שהכי חשוב זה שהם רואים אמא שדואגת לעצמה ושמפתחת את עצמה. בסוף הבית יהיה מבולגן, אין מה לעשות. כאילו חיים שם 9 נפש, יהיה מבולגן. שאלה אם זה יהיה עם אמא שמחה או עם אמא בדיכאון שרק מנסה להספיק כמה שיותר משימות ומטלות. זהו. זה גם אחד הדברים שלמדתי על בשרי. כן. טוב מאוד, כן. שבסדר, יהיה כלים בכיור תמיד, אין מה לעשות. יהיה כביסה. תהיה כביסה תמיד. יהיה כביסה. כן. שאלה איך זה יהיה. ברוך השם לפחות שזה יהיה, אבל שהילדים יהיו יותר בריאים בנפש ושמחים. כדאי. אז תודה שהיית איתי, ותודה שככה פתח קצת את הלב שלך ואת העולם שלך. דברים לפעמים ככה קצת קשים. לפעמים. כן. מה עוד יש לי לומר? שיהיה לך בהצלחה בשאר הפרקים. תודה רבה. שזה יוביל לשינוי אמיתי מהלב. שכולם... שנלמד מזה, שנגדל. שיהיה לכולם ערב טוב. תודה רבה, הדסה, בהצלחה. בהצלחה לך.